כסלע איתן, מביט בראי ורואה בבקועתו עצמי מלא עלבון, עצב ונהי. וכמו אוסף אותו אל חיקו ונותן לו חיבוק חם מביתו מליבו. עצמי שקט ורוגע, נפגש עם נשמתו הנסערת, שעוד רגע וכמעט בצל הכלים ומלטף בחיוך ובחיבה ומשיב רוח ואומר לך חזרי אל הפסים. שתי השתקפויות של אותה ישות, זו ממש לא טעות, הן מקשיבות ככה אחת לשנייה בכבוד ובאחריות. כמו הורים לילדים, כמו מורה ותלמיד, וכמו בעל כוח שאוכל ולא מנצל את הזדקקותו של האחר, ולא מנצל את תחושתו של היחיד. איזה יפהפה